סינלי! זה כמו להיות בטרן פה עכשיו. כולה נולדתי. בכיתה A אני מגלה שיש לי 4 טרנסג'נדרים. שושי. איי, איי, איי. למה הכנסתי את עצמי? אני רוצה שנתחתן כמו שתי נשים. מצאתי את הבת שעולה עלייך. רציתי לראות עד איפה אני יכולה להגיע בלי לפרק את המשפחה. עד איפה אני יכולה לאהוב את עמית. אחרי שאני אעשה את הניתוח, אני אשלמה הרבה יותר עם עצמי. לא יודע, אתה צריכה דברים כאילו שאין בנהריה. אתה צריך להוציא את הגוף ולעשות גוף חדש. כל המורכבות של התהליך לשינוי מין, לטפל ב4 ילדים וגם בעסק. אני מנסה להחזיק מעמד, ואני מרגישה שאני כבר קרובה ממש לקצה. אני מרגישה רע עם זה. אבל למה את בוכה? זה מעציב אותי. בדיוק ברגעים שהבת מתפרק, צריך לחבר אותו בחברה. אני יודעת מי אני. אני יודעת מה אני, אני יודעת מה עברתי. אני לא יכולה לחיות בלי גילית. אין לי אף אחת אחת. בוגרים, לא מבינים כלום מהחיים שלהם.